בפרשת פנחס אנחנו קוראים על השכר הגדול שהעניק הקדוש ברוך הוא לפנחס. אומר הזרע שמשון, עיקר קבלת השכר הייתה על כך שפנחס גרם והביא שלום בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. עשיית השלום הזאת זיכתה אותו לשכר כל כך גדול. אומר הזרע שמשון, גם אנחנו צריכים לעשות הכל, אבל הכל כדי לשמור על השלום בבית שלנו. כי כשיש שלום בבית, יש שכינה בבית. כשיש שכינה בבית, יש ברכה בבית ולא חסר כלום. אבל אם חס ושלום, אין שלום, אין שכינה, אין ברכה, ולצערנו רק דברים לא טובים קורים בבית שכזה. עלינו להתחזק ביתר שאת, לעבוד על המידות, לוותר, להכיל, ללמוד לשתוק, ועל ידי זה זוכים שהבית שלנו מלא שפע ברכת השם ושפע של חיים טובים ומאושרים בעזרת השם.